יש לנו נטייה חברתית מצערת להתייחס למיליון החרדים החיים בישראל כגוש אחד, שחור, גדול ואחיד. זה אף פעם לא היה נכון, וזה רחוק שנות אור מהמציאות של ישראל 2018. החרדים בישראל חיים בסקאלה שבין שמרנות למודרניות. מחקר חדש שערכנו מראה כי 40% מהחרדים בישראל מגדירים את עצמם חרדים מודרניים, או כאלו שיש באורח חייהם מאפיינים מודרניים. הם מחפשים פרנסה מכניסה ואיכותית, פתוחים ללימודים באקדמיה, ומוכנים לגור בערים ושכונות מעורבות. רבים מהם מחזיקים בסמארטפון ומשתמשים תדיר באינטרנט. חלקם רוצים שילדיהם ילמדו לימודים כלליים לצד לימודים תורניים. מחציתם אף תומכים בלימודי ליבה במסגרות שמחוץ לשעות הלימודים. ואולי הנקודה החשובה ביותר, החרדים המודרניים מזדהים עם המדינה. הדרך להשתלבות מלאה עוד ארוכה. גם בקבוצות המודרניות עדיין ישנה התנגדות לשירות צבאי וללימודים ללא הפרדה מגדרית. כך או אחרת, המדינה חייבת להבין את גודל השעה ולתמוך תשתיתית ותקציבית בהשתלבות של הקבוצות המודרניות. ולא פחות חשוב, לגרום לחברה הישראלית להכיר את החרדים ולהבין שהם חלק אינטגרלי ממנה ושואפים להשתלב בפסיפס הישראלי.